בסדר. אחר כך אתה... מה, טוב, אני אכנס כבר לחלון הזה. מה אתה עושה? איך גיל? מה אתה חושב על גיל? בחור טוב, בחור טוב. מה אתה אומר על גיל? בן אדם זהה, תאמין לי, בן אדם. בן אדם טוב? אבל יש לו קנאות, אתה. לא, בחור טוב. אין לו קנאות. זה שלקחתי לעבודה.